אהלן, אהלן, ג'מה, מת דני רופ, איזה קור בא עלינו, אפריל. אפריל הרג אותנו הקור הזה. מה אני אגיד לכם? בקיצור, שתי תימניות נפגשות ברחוב. אומרת לה, החברה שלה, אומרת לה, היי, היה לך יום הולדת. מה בא לך כדאי לך אתמול ליום הולדת? אומרת לה, את רואה את המרצדס השחורה שם, S500? אומרת לה, וואו, כל הכבוד, מה, זה הוא קנה לך? אומרת לה, לא, הוא קנה לי גרביים בצבע של המרצדס. רק במדינה שלנו יכול להיות שלשופט בית המשפט העליון יהיה 18 בתים, 9 מהם בירושלים, כל אחד שווה איזה מיליון דולר בערך, ואף אחד לא ידבר מילה. אבל השר דרעי, יש בית אחד בירושלים שהוא קנה אותו לפני 25 שנה ב-$100,000, והיום הוא שווה 4 מיליון שקל בגלל שהמחירים עלו, אז נכנסים בו והולכים עליו כי הוא מושחת. ואת מי שכחתי? את בוזי! בוזי הרצ'וג סומר על שחוט הסתיקה. סומר על שחוט הסתיקה. הוא לא מדבר, הוא לא אומר מאיפה יש לו 10 מיליון דולר. אז מדינה של ארמדות, מדינה של מודלומים, מדינה של אהבלים, מדינה של מפגרים, במקום להקים צעקות על התקשורת המזוינת הזאת, אתם מתעסקים לי בתימנים? מה עשו התימנים מסכנים? אז הוא לא קנה לאוטו מרצדס, מה קרה? קנה לגרביים בצבע שחור. מיכאל כהן, עם ישראל חי, קיים, ואני רוצה שתרשום את המילה האחרונה בתגובות שלך. יאללה, רק בשמחות, I love you forever.